بدرحل חודש טוב ומבורך חודש טוב ומבורך אתה תעשה לנו למד באלף תגיד יש לנו ראש חודש תשמח מה אכפת לך עכשיו כל הזמן חשבונות טוב חודש טוב ומבורך אנחנו ברוכים הנמצאים אמן גם לכם טוב אתה מצליח, וגם אני מצליח. כן, ודאי. ודאי, ברוך השם. אנחנו נמצאים תף רש פי תף רש פי וב. סעיף, אה? תקרא מההתחלה. בחנוכה ובורים מותר לטענות, לפניהם ולאחריהם. נו, עוד אחד. קטן. מטעניים ויודעים לבידם. ואם חל פורים ואחד שבת, מקדימים לטענות גם במחביל חמישי. אגב, תענית זה אינו חובה. לכן יש להקל פה, לעת הצורך. כגון והוברות... אבי יוסף תביא לנו בית יוסף גם. בית יוסף. ואפילו רק כואבי עיניים, שהם מצטערים הרבה לאותם. איפה הוא, אחר כך, המשל מילים, לא יפרשו לציבור. ואם אחד פורים בירושון, שמתעלים ביום חמישי של בלב, ואחר בוברים בינם, מותר לאכול על המינם. ובחר, אם ביום שישי, תענו הפורים. טוב. הדין הוא חכמים, אני אינני יודע בדיוק את מקור הדין מובא גם ברמב״ם נהגו כל ישראל להתענות בי"ג באדם זה חובה, זה מה זה נהגו נהגו זה לא כמו ארבעת הצומות האחרים שחז"ל קבעו אותם להתענות פה זה מנהג ודיברנו בעניין שיש הבדל בין התענית הזה לשאר תעניות. שאר התעניות, אם חלו ביום שבת, דוחים. אנחנו מאחרים אותם, דוחים אותם ליום ראשון. אבל תענית אסתר, הפוך, אנחנו מקדימים אותה. מקדימים את התענית, זאת אומרת, מקדימים אותה בשלושה ימים. זאת אומרת, אם זה בשבת... כאילו, אם י"ד יצא ביום ראשון, שפסח יוצא ביום שני, שפורים יוצא ביום שני, כן? בפרזים, בבני ברק, או עם מגילה, במוצאי שבת. אז מתי הם יטענו? בחמישי. ביום חמישי. יום חמישי גם. גם. המוקפים, כולם יטענו ביום חמישי. ופה שאלנו את השאלה. הרי אנחנו לא מקדימים אף פעם צומות. צומות מאחרים. מה ההבדל? זה צומות. אנחנו לא רוצים שיהיה פה. התשובה היא שהתענית הזאת, המנהג שלה פה, גם כן מביא שהרמב״ם מביא את זה. לזכר הצומות. כן. אבל... אינני יודע מה זאת אומרת, כתוב ככה. המקור של הדבר זה המגילה. המגילה זה דברי סופרים. במגילה כתוב מפורש. והימים האלה נזכרים ונעשים בכל דור ודור. משפחה ומשפחה, מדינה ומדינה ועיר ועיר. עוד פעם, פסוק לפני צריך. רגע, חכה רגע. וקיבל היהודים את אשר החלו לעשות ואת אשר קטמו קיימו וקיבלו היהודים, ככה. קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרעם.
ועל כל הנלווים עליהם ולא יעבור. להיות עושים את שני הימים האלה ככתבם וכזמנם בכל שנה ושנה. ככתבם וכזמנם בכל שנה ושנה. והימים האלה נזכרים ונעשים בכל דור ודור. משפחות משפחות, וימי הפורים לא עברו מתוך היהודים, נכון, נעשו מזרעם. ותכתוב אסתר המגבת ואת חיל. זה נקרא בסוף. כן. ותכתוב אסתר המגבת אבי חיל, ומתכתוב את כל תוקף לכן, לקיים את ימי הפורים האלה בזמניהם, כאשר קיים עליהם מרדכי היהודי ואסתר המלכה, וכאשר קיימו על נפשם ועל זרעם, דברי הצומות וזעקתם. זאת אומרת, כתוב לנו במגילה, שכאשר קיימו על נפשם ועל זרעם, דברי הצומות וזעקתם. זאת אומרת, גם הצומות וגם הזעקה קיבלו עליהם לדורות. אם כן, גם הצום הוא חלק מעניין של ימי הפורים. למה זה כתוב? שאלה יפה. וכבודו יענה גם את התשובה. שמו שלושה ימים. חזק וברוך. שלושה ימים. לכן, עד שימצא לנו את הטור. חכם אלימלך, אני עונה לך. ולכן אתה תקרא את ההלכה הבאה גם כן. אז תקרא אותה עכשיו. יש מתענים שלושה ימים, זכר לתענית אסתר. יש כאלה? כתוב מפורש בשולחן ערוך או לא? אני לא מבין. נמצא אחד. יש מתענים שבוע. הביא את זה הטור. הביא את זה הטור שהיו מתענים שלושה ימים כי כתוב דברי הצומות. בדיוק מה שאתם אומרים. בדיוק מה שאתם אומרים. כי כתוב דברי הצומות ולא כתוב הצום. נכון? אז המשתברו אומר שני וחמישי ושני אחרי פורים. יש אומרים לפני. טוב. אבל הצומות האלה קיבלו על עצמו. קיבלו על עצמו. לא רצו. שני, חמישי ושני. שלושה ימים רצו. מה אתה רוצה שישאר? ברוך אתה, אדוני, אלוהים המלך העולם, שהכל נהיה בדברו. מה שכתוב במגילה, זה היה רצוף. במגילה היה רצוף. טוב. עכשיו... בן אדם אחרי 14 יום, בין הרשתות האלה, חי. טוב, היה לו מה לאכול. אומרים שלא. היה. מה היה הדברים שם? הוא נלקח בדירה, הוא נלקח בדירה. היה לו דברים בבית. או, חזק וברוך. כן, אז עכשיו, אז כתוב מפורש שקיימו עליהם את דברי הצומות, ולכן עושים את הצום. אבל זה לא שעושים את זה בגלל שהחכמים קבעו שצריך לעשות עינוי, כמו שיש לנו בי"ז בתמוז, ושאר הצומות, בגלל פורענות, הפוך. זכר לנס, כמו שבנס הם זעקו ונושעו, גם עכשיו אנחנו זועקים לעשות זכר לדבר. וכיוון שכן, אז אנחנו מתענים בי"ג באדר. אז לכן אנחנו יכולים גם להקדים אותו. כי זה לא שזה פורענות, פורענות לא מקדימים. עכשיו, בעוד שבועיים ביום ראשון זה עצור? אצלנו הפורים שיחול השנה יחול ביום שלישי ורביעי. שלישי בערב. שלישי בערב זה פה, אבל בפרזים שני בערב. הצום יהיה ביום שני. יום שני, לא יום שני, יום ראשון. יום שני בערב. וואו. יום שני ביום. ביום, אני מקווה בערב יהיה פורים. בערב יהיה מגילה. אנחנו... לא, יום שני בערב. אנחנו יום שלישי בערב. כן, אני לא יודע.
כן, הטור הביא את זה, פה החלון הזה, תעשי טובה. כתב הרמב״ם בפרק ה' בהלכות העניות, נהגו כל ישראל בזמנים אלו להתענות ב-13 באדר זכר לתענית שהתענו בימי המן, שנאמר, אני קורא כל זה דברי הרמב״ם, דברי הצומות וזעקתם. ואם חל 13 באדר להיות בשבת, מקדימים ומתענים ביום חמישי שהוא 11. כן? למה? כתב הרמב״ם, אי אפשר לאחר עד יום ראשון, לפי שהוא פורים, פה העניין הוא ככה. בעיקרון, לא אין לנו בעיה לאחר את התענית. למה? כי תמיד, לכתחילה, לא טוב לעשות תענית ביום חמישי. למה? ביום חמישי צריכים להתארגן, לפני שבת, עושים תענית. אז גם יש לנו הלכה שלמדנו את ההלכה, אם אתם זוכרים, בתעניות שעושים על הגשמים, לא מתחילים אף פעם תעניות ביום חמישי. מתחילים תמיד ביום שני. למה? זה גורם ליוקר השערים. גם בהב, שני, חמישי ושני. לא מתחילים אף פעם בחמישי. למה? זה אומרת הגמרא יוקר השערים. כן. אבל לא מתחילים בחמישי. למה? למה לא מתחילים? אומרת הגמרא יוקר השערים. כשיש תענית, אנשים באים לקנות יותר, וגם צריכים לקנות לשבת יותר, רואים, פעם בזמנם רק היו רואים שיש קצת לחץ על הקניות, ושם מעלים את המחירים. היום זה בלי שיש לחץ. היום זה אוטומט. כן. טוב, אז על כל פנים, זה נקרא יוקר השערים, ולכן לא עושים תענית ביום חמישי. אז איך פה אנחנו מקדימים את זה ליום חמישי? טוב, אין ברירה, אתה לא יכול להקדים אותו יותר. אז תאחר אותו. אחר אותו אי אפשר. אומר, למה אי אפשר? הרי לאיפה תאחר? יום אחרי זה פורים. לעבור. בדיוק. ואחרי פורים, אז מה אתה עושה? עברת, נגמר. אין לך ברירה, אתה צריך להקדים. טוב. טוב. אז כפי שאמרנו, יש מתענים 3 ימים, אבל אנחנו היום לא נהגנו בדבר. לא נהגנו היום בדבר. תף רש פזיין, מי קורא? חייב אדם לקרוא המגילה בלילה ולחזור לשנותה ביום. ושל לילה זמנה כל הלילה, ושל יום זמנה כל היום. מהנץ החמה עד סוף היום. ואם קראה משאלה עמוד השחר יצא. טוב. טוב. תכף נדבר. חייב אדם. פעם הם אומרים שהיו קוראים את זה רק ביום, נכון? מי אמר דבר כזה? מול הרב אמר. הוא הביא גם מוכחות. מי אמר את זה? איזה רב? איפה אתה מביא דברים כאלה? יענו לשחיינו שהאשכנזים אומרים יענו. אז הוא אומר שפעם באמת היו אומרים רק ביום. אחר כך בא יהושע בן לוי ונתקן שגם בלילה יגידו. ככה הוא אומר. יש בזה מחלוקת בגמרא. צודק. ככה הוא אומר. יש בזה בגמרא. מרן פוסק תף רש פי זין. כותב מרן, חייב אדם לקרוא את המגילה בלילה ולחזור לשנותה ביום. אמר רבי יהושע בן לוי, חייב אדם לקרוא את המגילה בלילה ולחזור לשנותה ביום. כן. עכשיו ככה. למה גם בלילה וגם ביום? קודם כל מרן כותב, חייב. זה ההלכה. ימי הפורים, ימי הפורים, ימי הפורים. למה חייב? ימי הפורים, יום לא. כן, כן. אבל למה חייב?
רבותיי, יש לנו עניין בקריאת המגילה. אנחנו נגיע לזה, כן, אנחנו נגיע לזה. נגיע לזה שמבטלים הכל למקרא מגילה. עוד פעם, זה כלום. ואפילו כהנים בעבודתם. היום מפסיקים את העבודה בבית המקדש. אנחנו נגיע לזה עוד מעט, בגלל שהכהנים צריכים להקריב את התמיד של השחר. וביום פורים הם היו מאחרים את הקורבן. קודם כל קוראים מגילה. קודם כל קוראים מגילה, זה יום יחידי בשנה שהכהנים היו מאחרים את הקורבן. עד כדי כך, למה? למה? כי כתוב מפורש במגילה, והימים האלה נזכרים ונעשים בכל דור ודור. משפחה ומשפחה, מה זה בא לרבות? גם את המשפחה של הכהנים, שאפילו משפחת כהנים הם צריכים לעשות את ימי הפורים. ולכן כהנים בעבודתם זה לימוד מיוחד. אבל נשאל להסביר מה קרה. מה קרה עכשיו בעניין הזה שגם כהנים, אז כהנים בעבודתם יגמרו את העבודה ויקראו את המגילה. לא, למה ישכחו? לא ישכחו. התשובה היא דבר כזה. אני חושב, בזמנו דיברנו בזמנו על חנוכה. דיברנו בזמנו על חנוכה. כתוב שאפילו עני המתפרנס מן הצדקה ימכור את כסותו ויקנה שמן להדליק. שאלנו שאלה, מה קרה? בכל המצוות אתה אומר, אם אין לו, אם אין לו אפשרות, אתה מקל מעליו. פתאום פה בחנוכה, מה קרה? מה, חנוכה יותר חשוב מכל התורה? עוד פעם? מה זה קשור? אבל אחד אין לו כסף. נר שבת אתה אומר לו, מוותר לך. אבל חנוכה אתה לא מוותר לו, למה? אז מה זה פרסום הנס? זה התשובה, אנחנו אמרנו, דיברנו, אני רק עושה חזרה. אמרנו פרסום הנס, אז מה פרסום הנס? אלא שיש הבדל גדול, וזה אנחנו נראה את זה גם בכהנים. הגמרא אומרת, אז מה הבעיה? שהכהנים יקראו מהר את המגילה ויעשו את העבודה. לא. הכהנים צריכים לעזוב את בית המקדש וללכת לבית הכנסת הגדול בירושלים, שכולם שם באים, ולקרוא את זה ברוב עם הדרת מלך. היו עוזבים את בית המקדש. למה? כן, כי זה פרסום הנס. לא היה אף אחד שומר שם? שומר, לא יודע. זה פרסום הנס. למה פרסום הנס? כן, זה ברוב עם. אם אתם תקראו בצד, זה לא, אין לי איזה פרסום הנס. אז מה קרה? התשובה היא כזו, כך נראה, אמרנו את העניין, דבר שהוא שייך לך פרטי, אנחנו יכולים להסתדר איתך כמו שאומרים, אבל דבר ששייך לציבור, פרסום הנס זה עניין ציבורי, צריכים לעשות פרסום לנס, ממילא הכל מתבטל, כי אתה מתעסק פה, אתה צריך, מה זה פרסום הנס? אתם יכולים לתרגם מה פירוש פרסום הנס? שכל אחד ואחד שרואה את זה ידע שהיה נס. מה פירוש פרסום הנס? אז זאת אומרת שאתה צריך לפרסם. כל אחד. כשאני מבקש ממך לעשות פרסום, מה פירוש? אני אומר לך, אתה, אני רוצה שאתה תפרסם. אז אם אתה צריך לפרסם, זאת אומרת, למי אתה מפרסם? לאחרים. זאת אומרת, אתה יודע כבר. אז מה, גם הרב, זה מחזק אותו, גם וגם. אתה כבר, חנוכה, למי אתה מדליק לך? אתה שם אותה בחוץ. זאת אומרת, אתה
העבודה שלך בפרסום הנס, יש לך עבודה מיוחדת. אתה צריך לעשות בשביל אחרים. כשאתה עושה בשביל אחרים, זה אתה מבטל את הכל בשביל זה. לחברך, לאחרים, אתה לא יכול להגיד אני עושה פשרות. כשזה עם עצמך, תעשה מה שאתה רוצה. אבל כשאתה עושה לציבור, אין שם פשרות. כהנים בעבודתם, מוכר כסותו בעיני חנוכה, כי פרסום הנס הוא לא שייך אליך, אתה צריך לעשות את זה לאחרים. כשאתה עושה דבר לאחרים, רבותיי, שם אין לך פשרות. לכן, כשזה עניין של פרסום הנס, אין מה לדבר. אתה צריך ללכת לפרסם את הנס. הפרסום הנס. כן. אבל אומר להם, תראו איך הם... אני עשיתי להם שהם ישתקו כמה שנים אותי. כל פעם זה מה שהם יהודי, אנחנו זורחו עם המתק שלו בערב. מתבאל זה פרסום הנס. אז לכן, עכשיו אנחנו עושים קריאת המגילה. זה, קריאת המגילה, זה הפרסום הכי גדול שאתה קורא, אתה מפרסם, אתה אומר את המגילה. אתה אומר מה היה. אז אומר מרן, חייב אדם, אה? שקורא את זה מהר. חייב אדם לקרוא את המגילה בלילה ולחזור ולשנותה ביום. אז למה פעמיים? אין בעיה. תעשה פרסום. פעם אחת עשית אותו, גמרנו. כן, אבל למה גם בלילה וגם ביום? לא, ימים זה י' ו-ט"ו. זה שני ימים. אז רשי אומר, כיוון שהיו צועקים בימי צרתם, לילה ויום. אומר, לפעמים אדם, יש לו איזה צרה, היה צרה. אבל כשאתה היה בזמן המגילה, זה היה מצב שהיו צועקים גם לילה וגם יום. ולכן אסתר ביקשה מהם וצומו עליי שלושה ימים. לילה ויום. לילה ויום. היה עניין שם גם בלילה, כי גם הלילה הוא היה אצלהם לא יכלו. זה היה מצב שלא היה להם לא יום ולא לילה. לכן אנחנו גם קוראים אותה בלילה וגם קוראים אותה ביום. ומרן אומר חייב, וכפי שאמרנו, למה חייב? מפני שזה, כיוון שזה העניין של פרסום הנס, זה חובה, גמורה, וזה גם, הכל זה מדברי המגילה, ולכן ההלכה היא שאדם חייב לקרוא את המגילה בלילה, ולחזור ולשנות ביום. ושל לילה, זה מנה כל הלילה. כמובן, רק אם אדם נאנס ולא יכל לקרוא את המגילה בזמנה. של לילה, זה מנה כל הלילה. מי צאת הכוכבים, נכון? מי צאת הכוכבים? לא לפני, אם הוא רוצה לפני או לא? אז במשנה ברורה מביא שאפשר לקרוא את זה לפני. כמובן שזה לא לכתחילה, הוא מביא שאפשר. גם עושים רבן אותם, מחברים רבן אותם. מה? גם מחברים לרבן אותם. כן, אבל יש... איפה ראיתי את זה? יש שאומרים... שאפשר לקרוא אותה עוד קודם, אבל אנחנו לא עושים את זה לכתחילה. בוא נראה אולי זה כאן. הנה, כתוב באורחות חיים בשם הראב"ד. נהגו לקרותה מבעוד יום ליל 14, כדי להקל על האנשים והמעוברות שלא לטענות יותר מדי. רגע. אומר הדרכי משה וכן הוא בכל בו ובדרומת הדשן, דמי שקשה עליו התענית יוכל לקרוא המגילה מפלג המנחה. זה חשיב לילה כמו תחשיב לילה עד שמה של ערבית, אבל זה לא דבר פשוט. זה לא דבר פשוט בגלל שלגבי קריאת שמה הוא רוצה להביא ראיה
מקריאת שמע של ערבית. אומר, הרי אתה רואה שאתה יכול להתפלל ערבית בפלג המנחה. ויש לנו מצווה דאורייטה. מה המצווה דאורייטה? קריאת שמע שכתוב בתורה, ובשוק בך ובקומך. אז גם כן יש לנו לילה ויש לנו יום. אז איך אנחנו קוראים קריאת שמע מפלג המנחה? התשובה היא שבאמת צריכים לחזור אחר כך ולקרוא קריאת שמע. ואם כן, אין ראייה מקריאת שמע. למה? כי אדם לא יוצא ידי חובתו בקריאת שמע הזה. תגיד, הרי הוא מברך ברכות של קריאת שמע. מה לא קשור? אתה מברך ברכות של קריאת שמע. אם אתה מברך את הברכות של קריאת שמע, זאת אומרת שזה באמת זה מנה. איך יכול להיות? אני שואל אתכם שאלה. שאתה מברך ברכות של קריאת שמע, ואתה אומר, אני לא יצאתי ידי חובת קריאת שמע. הברכות הן נפרדות לקריאת שמע, זה לא קשור. בוא נמד, נכון? לא קשור. אנחנו גם למדנו את זה. יש את הרשב"א. הבית יוסף, בהלכות קריאת שמע, מביא את הרשב"א. הרשב"א אומר, אני אוכיח לך. שהברכות של קריאת שמע הם לא ברכות של קריאת שמע. מה פירוש? הוא אומר, הרי תשאל שאלה, אתה רוצה לקחת לולב, מה אתה מברך? על נטילת לולב. ברכות של קריאת שמע היו צריכים לברך אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לקרוא את שמע. אין ברכה כזאת. גם בבוקר לא. הוא אומר, ממילא אתה רואה שהברכה של קריאת שמע זה לא ברכות של קריאת שמע, אלא זה סדר תפילה ששמו את הברכות האלה מסביב לקריאת שמע. אבל זה לא הברכות של קריאת שמע. ולכן, הברכות של הקריאת שמע זה סדר תפילה. סדר תפילה, אתה יכול להתפלל. אבל הקריאת שמע עצמה, שאתה רוצה לצאת לידי חובת הקריאת שמע, זה תקרא אותה אחר כך בלילה עוד פעם. כן? אבל טוב, על כל פנים, מרן לא פסק את זה בשולחן ערוך. מרן הביא את זה בבית יוסף, לא פסק בשולחן ערוך. מרן כתב מפורש של לילה, זמנה כל הלילה, והרמה גם כן לא הביא את זה. לא הביא, גם הרמה, אפילו שבדרכי משה כתב את זה, לא הכניס את זה בתוך ההלכות, כי כנראה שזה באמת רק באמת בצורך גדול מאוד מאוד מאוד, בדיעבד גדול אי אפשר להקל על הדבר הזה. אבל מבחינתנו להלכה, לא יקרא את המגילה לפני צאת הכוכבים. של לילה זמנה כל הלילה. מה קורה אם אדם, אני חוזר לקריאת שמע, תשמעו אותו מאוד, אני חוזר לקריאת שמע. אדם לא קרא קריאת שמע בלילה. הוא נזכר אחרי עמוד השחר. לא אמר קריאת שמע על המיטה, היה ער כל הלילה. ההלכה היא שעד הנצח חמה יכול לקרוא קריאת שמע של הלילה. למה? כי זה עוד נקרא זמן שכיבה, עד הנצח חמה, זה עוד לילה, תקרא קריאת שמע. לעומת זאת, אדם רוצה לקרוא קריאת שמע מעמוד השחר, יכול? של היום, את הקריאת שמע של היום, הוא רוצה לקרוא מעמוד השחר, גם אפשר. אז זה קורה, ככה הגמרא אומרת, יכול אדם לקרוא שני פעמיים שמע ויעלה לו אחד ללילה ואחד ליום. כן, אז הם קוראים קריאת שמע קודם הנצח חמה. כי בשבילם זה נקרא יום, בשבילו זה נקרא לילה. היה אמר, אחרי הרב הראש, כשמה קוראים, מה יהיה פה פעם, עושים? הוא אומר, יש פה על המיטה, הוא כותב את זה, לא? הוא
הוא לא אמר. אם אמרו שיש עוד שבת, אתה פתח את זה. טוב. איך הוא יכול להגיד, ראשון פרחה הוא קובע? הוא לא ישן כל הלילה. כן? הולכים על זמן שכיבה. כן. טוב. אז מה קורה? אמרנו קריאת שמה יכול לקרוא גם אחרי עלות השחר, וזה יעלה לו לקריאת שמה של הלילה. מה קורה במגילה? אדם לא קרא מגילה, עלה עמוד השחר. הוא יקרא מגילה. מה יהיה? הוא יצא ידי חובת המגילה של הלילה. איפה אתה קורא? הוא מדבר על זה של היום, לא של הלילה. אנחנו אמרנו, הוא בלילה לא קרא מגילה. כמו קריאת שמע שאמרנו, הוא לא קרא קריאת שמע. לא קרא בכלל? לא קרא בכלל. הוא עלה עמוד השחר, הוא רוצה לקרוא את המגילה של הלילה. הוא אומר, עד הנץ. אבל הוא אומר עמוד השחר, אז הוא יכול לקרוא את זה על היום. בסדר, גם בקריאת שמע זה ככה. גם בקריאת שמע זה ככה. והוא יוצא ידי חובה. מה זה קשור? נו, אז מה? אני שואל, הוא עכשיו לא קרא מגילה בלילה. עוד פעם, הוא לא הצליח לקרוא בלילה. עכשיו עלה עמוד השחר, הוא אומר, אני אקרא מהר לפני הנץ, נקרא את המגילה. אחרי זה שיהיה יום, יקרא עוד פעם של היום. נו. לא, אני אומר, הוא לא קרא קריאת שמע של הלילה. ונהיה עמוד השחר. למה? כי אנחנו אומרים שעד הנץ... בנץ. בדיוק. מה קורה עם המגילה? הוא יכול גם? הוא לא קרא מגילה בלילה. התשובה היא, תראו את המשנה ברורה, אתה קראת עוד ו' ותקרא קודם עוד ג', אחרי זה תגיע לעוד ו'. ולמה בקריאת שמע אנחנו אומרים שאפשר? התשובה היא, כותבים הפוסקים, תקרא ג' במשנה ברורה. לא יכול לקרוא של הלילה, למה? אמרנו בקריאת שמע כן אפשר, התשובה היא, בקריאת שמע לא כתוב יום ולילה, כתוב ובשוכבך ובקומך, זמן שכיבה. אני קורא את זה זמן שכיבה, לכן אני אומר לך, אתה יכול לקרוא עוד קריאת שמע עד הנצח המה. אבל במגילה זה כתוב יום ולילה. היום מתחיל מעמוד השחר. אין דבר כזה שאתה תעשה בעמוד השחר ואתה תגיד זה לילה. בקריאת שמע אני אומר זה עוד זמן שכיבה, אז אתה יכול לצאת ידי חובה. לכן במגילה לא יעזור אם עלה עמוד השחר. כן, צריכים להקפיד בזה. יש הרבה מאחרים, יש הרבה משתכרים, הם רוצים לעשות שתי פורים, מהפורים הראשון עוד לא מתעוררים. לכן, לא, אני מדבר על הלילה. המגילה של הלילה יקרא אותה מיד בתחילת הלילה. אה? לא, אבל יש כאלה עושים פורים בי"ד, ואחרי זה צריכים לעשות פורים בט"ו. הם כבר באים שיכורים. מה, הוא הולך לשמה? הוא הולך לתל אביב? כן. אבל הוא לא חייב, מה? לא, הוא היה שמה, רוצה לעשות גם שמה, מה זה לא חייב? אתה רוצה לבעיה? רוצה לעשות פורים, בטח. משתגע. כן, אז לכן, פה אנחנו רואים שבמגילה, אם עלה עמוד השחר, לא יכול כבר לצאת ידי חובת הלילה. לכן צריך להקפיד לקרוא את המגילה כמה שיותר מוקדם
לצאת ידי הקריאה של הלילה והקריאה של היום. צא את הכוכבים. בית, מי קורא בית? בוא נראה. בוא נשאל שאלה. אנחנו יודעים שלימוד תורה כנגד כל המצוות. בכאורה בבית המקדש היה צריך להיות שיגידו לכהנים, תשבו תלמדו תורה ואחר כך תקריבו את הקורבנות. מה אנחנו רואים? שהכהנים הם מבטלים תורה בשביל הקורבנות. אז באמת הכהנים מבטלים תורה בשביל עבודת הקורבנות. זהו, אז זה הדין. התורה אומרת, צריכים להקריב. אז מה יותר חשוב? העבודה של הכהנים או התורה? התורה. העבודה. יפה, יפה. אז העבודה היא עכשיו יותר חשובה. אם אנחנו אומרים שהכהנים מבטלים את העבודה בשביל מקרא מגילה, כל שכן את התורה. זה מה שאומר השולחן ערוך. עכשיו אני קורא לכם את הטור. וצריך אדם להיזהר שלא לבטל קריאתה. שהרי מה זה נקרא לבטל? אתם יודעים מה זה נקרא לבטל? מה פירוש לבטל קריאת מגילה? מה פירוש לבטל קריאת מגילה? לבטל קריאת מגילה בפשטות כאן, הכוונה שהגיע הזמן ואתה אומר אני אקרא עוד חצי שעה. זה נקרא שאתה מבטל. לא, הגיע הזמן תקרא מיד. אם אתה אומר אני אחכה עוד חצי שעה, זה נקרא שאתה מבטל אותו. זה אם הוא לא אנוס, סתם. הוא לא אנוס. מה כמו שכתוב פה, יש לו מת מצווה. או, אבל אם, בדיוק, אבל פה עצם זה שאתה מאחר, זה נקרא שאתה מבטל. זה נקרא שאתה מבטל אותה, למה אתה לא קורא? מבטל מזמנו. אז זה מה שאומר, וצריך אדם להיזהר שלא לבטל קריאתה. פה הלבטל הזה הוא מדבר לא לדחות את קריאתה. אז מה יעשה אחרי רק כדי שלא? שהרי, תכף נסביר, שהרי אפילו כהנים צריכים לבטל מעבודתם כדי לשמוע מקרא מגילה. ואפילו תלמוד תורה ששקולה כנגד כל המצוות, מבטלים אותה לשמוע מקרא מגילה, כל שכן שאר המצוות. אני רוצה לקרוא לכם את הבית יוסף, זה מאוד יפה. בפרק עמד המגילה, משפחה ומשפחה, למה לי? למה כתוב משפחה ומשפחה? למה כתוב פעמיים משפחה? בימים הנזכרים נעשים בכל דור ודור משפחה וכולי. מה זה משפחה ומשפחה? אמר רבי יוסי בר חנינה, להביא משפחות כהונה ולוויה שמבטלים מעבודתן ובאים לשמוע מקרא מגילה. מה זה מבטלים מעבודתם?
הם לא מבטלים את העבודה, הם דוחים אותה. לדחות זה נקרא לבטל. רבותיי, תדעו לכם, אדם בא לו מצווה, לא עושה אותה, אומר עוד חצי שעה, זה נקרא שביטלת אותה. גם אם תעשה אותה עוד חצי שעה, אבל אתה ביטלת אותה מהחצי שעה הזאת. לדחות זה לבטל. היצר הרע, הוא רק אומר לבן אדם עוד חצי שעה. הוא כבר הסתדר איתו. אם מישהו מתפלל בתפילת הערבית היום, למשל, בתשע בערב, הוא דחה, הוא ביטל? לכתחילה, צריך להתפלל בזמן. זה התפילה שלו, זה הסדר הרבה של נביא. יש לו בניין קבוע. בסדר. חייב, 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 חייב. או! בערבית אנחנו אומרים, אם יש לך שיעור, אין בעיה, תעשה שיעור, תפלל אחרי השיעור. למה? מותר לך, זה נקרא לבטל את הערבית מפני השיעור. מותר לך לדחות אותה. אבל במגילה לא. הגיע הזמן, אין לבטל, קוראים. אין לדחות. כן, אנחנו קוראים לזה לבטל. כי אתה ביטלת, היה כבר מאה עכשיו צריך לעשות את זה, אתה לא עשית, זה נקרא שביטלת. לא, נכון, אני בפשטות אמרנו, בפשטות המילה לבטל שלא עשית בכלל. אלא לא, אנחנו פה לבטל קוראים לזה שאתה דוחה. בסדר, כי זה אתה אומר, זה הזמן. רבותיי, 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 שאפילו משפחות כהונה ולוויה מבטלים מעבודתנו, באים לשמוע מקרא מגילה. תניא נמי אחי, כהנים בעבודתם ולוויים בדוכנם וישראל במעמדם, כולם מבטלים מעבודתם ובאים לשמוע מקרא מגילה. אז פה כתוב שאתה מבטל את העבודה. למה מבטל את העבודה? או תקרא מגילה, תעשה את העבודה. התשובה היא כן, אבל עצם זה שאתה דוחה, זה נקרא שביטלת את העבודה. דחית דבר בעשר דקות, ביטלת אותו עשר דקות. בוא נקרא. וכתב הרן, אני רוצה לקרוא לכם את הבית יוסף. וכתב הרן, שמבטלים מעבודתן, ובאים לשמוע מקרא מגילה, אף על פי שיש שהות ביום לעבוד עבודה ואחר כך לקוראה. אתה יכול להקריב את הקורבן ואחר כך תקרא מגילה. מה קרה? מה? כמה זמן לוקח לעשות עבודה? יש לך כל היום. או רגע, חכה. מה, העבודה, הקורבן פחות חשוב? רגע, הקורבן פחות חשוב? אז תקריב קורבן ותקרא מגילה. אז הקורבן יותר חשוב. למה? זה תדיר. לא, אנחנו אומרים הפוך. קודם תקרא מגילה, אחר כך תקריב את הקורבן. למה? אז הוא אומר ככה, אפילו שיש שהות ביום, יש לך זמן גם להקריב, ואחרי זה לקרוא מגילה, אומר לא. אפילו אחי מבטלים מעבודתם, זה נקרא שהם ביטלו את העבודה, כי הוא היה צריך לעבוד עכשיו, הוא ביטל. דוגמה עכשיו, אדם צריך לעבוד בשעה 8 בבוקר. הוא בא אומר, אני מתחיל לעבוד ב-9. אז הוא ביטל, מ-8 עד 9, הוא ביטל את השעה הזאת. זה נקרא שהוא ביטל את העבודה של השעה הזאת. נכון שהוא יעבוד אחרי זה מ-9, פי 3 הוא יעבוד, זה לא משנה. אבל מ-8 עד 9, את השעה הזאת הוא ביטל. גם פה הכהנים ביטלו את העבודה, זה נקרא, היו צריכים להקריב ב-8. זה נקרא שביטלת. לעשות ביטול זה לא הכוונה לא לעשות בכלל. זה שאתה דוחה זה גם נקרא לבטל. אומר ככה, שאפילו אחי, מבטלים מעבודתם ובאים לשמוע מקרא מגילה בציבור. אומר, ומי הוא? אומר הרן, דווקא בשיכולים אחר כך להשלים העבודה. עליו האחי, ודאי אין מבטלים העבודה מדאורייתא משום מגילה דרבנן. אתם שומעים? לא התכוונו לומר שכשאומרים מבטלים עבודה,
שלגמרי לא עושים קורבן. אין דבר כזה. זה דאורייתא. ביום, ביום. מדברים על קריאת המגילה של היום. הכהנים ביום פורים לא מקריבים עבודה קודם. קודם הולכים לשמוע את המגילה, חוזרים לבית המקדש להקריב את הקורבן. אומר הר"ן, זה רק אם בטוח יהיה להם זמן לחזור ולהקריב את הקורבן. אבל אם יהיה מצב, לא יודע איך, שלא יצליחו לחזור ולהקריב את הקורבן אחרי המגילה, אז אנחנו נגיד להם, לא, תשארו בבית המקדש, תקריבו את הקורבן, אחרי זה תקראו מגילה. אומר למה? כי אחרי הכל המגילה זה מדרבנן, והקורבן זה דאורייתא. הדאורייתא תמיד גובר על מצווה דרבנן. אלא אם אתה יכול לעשות את שתיהם, באו חכמים ואמרו לך, תדחה את הדאורייתא ותעשה את הדרבנן. למה? כיוון שזה בציבור, זה פרסום הנס, אנחנו עכשיו נראה. חוץ מ... וגם נראה מדברי הרמב״ם אותו דבר, שהכוונה היא שיש להם זמן לעשות את העבודה אחרי המגילה. אבל אם לא יהיה זמן, אז לא תדחי העבודה. טוב. אם כן הוא הדין, אני קורא לכם את הבית יוסף, תשמעו טוב טוב תשמעו, אם כן הוא הדין, וכשאמרו מבטלים מעבודתם בשביל מקרא מגילה, כשאמרנו שמבטלים, לא ביטול ממש כאמר, אלא קדימה, שאתה מקדים דבר, אז זה כאילו אתה מבטל את הדבר השני, אבל שתיהם אתה עושה. לא הכוונה ביטול לגמרי, אלא דחייה. כשאתה מקדים דבר, זה נקרא שביטלת אותו, כן, כמו שעכשיו באים שיניים. מי שהוא נכנס ראשון, הוא יותר חשוב. אז השני בטל אליו. ואם זה יהיה הפוך, הוא ייכנס ראשון, אז הוא מבטל את... אדם שהוא יותר מכובד, כן, נותנים לו שהוא יעלה ראשון, אז השני מתבטל אליו, זה הכוונה. וכן הודעת התוספות שכתבו, כן, וכן דעת התוספות שכתבו, מבטלים כהנים מעבודתם שהוא נקרא מגילה, וקשה, מה הם מבטלים? והלא אחר הקריאה יש שהות הרבה לעבודה. באמת התוספות שואלים את השאלה. התוספות שואלים, כתוב שכהנים בעבודתם מבטלים את העבודה, אומר התוספות, אבל מה פירוש? יגמור את המגילה, שיחזור להקריב קורבן, למה אתה אומר מבטלים? עונה התוספות די יש לומר, דכיוון דמי שהאיר היום בזמן עבודה, הרי מתי צריכים להקריב את הקורבן? הם היו מחכים, רק רואים שמתחיל הנץ, מיד מתחילים בהקרבה. והן, דמי שהאיר היום בזמן עבודה, והן מניחים אותה בשביל הקריאה, משום העיקר היא לביטול, זה נקרא לבטל. כשאתה צריך לעשות דבר, ואתה אומר עוד חצי שעה, זה נקרא שאתה מבטל. הם עזבו את העבודה, זה נקרא שביטלו אותה. הם יעשו בסוף, אבל זה נקרא שביטלת אותו. כי כמה שהזמן שלו היה עכשיו, ואתה דוחה אותו, אתה כאילו מבטל אותו. זה הכוונה. אבל ודאי ובוודאי שיהיו חייבים להקריב את הקורבן אחרי המגילה. וכפי שאמרנו... הכי הרבה, כמה זה מתאר? שעה. הכי הרבה? כן. מי שקורא יותר משעה יכול להתעלם. הכי פחות זה חצי שעה? או מי קורא? 40 דקות. אני קורא. היה לנו ביד שעה ורבע, שעה 20 דקות, אני קורא. כן, החמים. חיים הקורא. שעה ורבע? שעה ורבע, אבל גם יותר. בטח. היה קורא יפה. נהיה ונהיה, כולם שומעים. אם זה בבני ברק, זה בעיה, בירושלים, עוד אין חסוך. דרך אגב, הם יכולים לאכול לפני קריאת המגילה? רבותיי, אתם שואלים הרבה שאלות. שואל הרב אלימלך, אפשר לאכול לפני קריאת המגילה? אפשר לאכול. פחות מזית.
היה כזה. שהיה פה יומיים, שהיה פה יומיים, שהיה כמו בתל אביב. היינו עושים זמין, פללים ערבית בזמן. אחרי ערבית? שמונה ערבית היינו. כן. אבל יוסף קמאל, הוא לא שם. אני כמה פעמים, אנחנו שם כדי מגילה. שהיה שמון, היה אומר, עומד עד סטי כוכבים, והיה, היו מביאים מזונות. יכולים לצאת מזונות שיהיה להם פשוטה, אחר כך הוא מתחיל, מתחילת מגילה. נו. בבוקר, מה אתה אומר? הוא עשה טוב או לא עשה טוב? אני לא יודע. התשובה היא, הוא לא עשה טוב. בפוסקים מביאים, בפוסקים מביאים שלא יאכל שום דבר. יש בזה כמה דעות באחרונים. בפשטות, הרמה מביא, בוא תראה, הרמה מביא שלא יאכל שום דבר, אפילו אם הוא בצום לא יאכל שום דבר. אני חושב, בוא נראה. איפה ראינו את זה? טוב, הרמ"א כותב אבל אסור לאכול קודם שישמע קריאת המגילה, אפילו התענית קשה עליו. זה מתרומת הדשן. ויש פה באחרונים, האם מותר לטעום, אסור לטעום. מה זה לטעום? לא משנה. חכם בן ציון קצת מחמיר בזה. חכם בן ציון אבא שאול מביא שלא יטעם שום דבר לפני המגילה. טוב. נגיע להלכה הזאת, בסביבן תפריש צדיק בית. לא, אני לנשים תמיד הקלתי מאוד. הייתי אומר להם שיאכלו, ואחרי זה שאתה חוזר אתה קורא להם. טוב. איפה אנחנו? אז רגע, עכשיו יש שאלה. יש שאלה קשה מאוד. ואם תאמר, אומרים התוספות, שואלים עוד שאלה. ואם תאמר, ויעשו עבודתן מיד, ואחר כך יקראו המגילה לבדם. תשמעו איזה שאלה יפה. שאלה יפה. מה זה חלק ראשון? שואל התוספות, אני מסביר. שואלים התוספות ככה. נגיד לכהנים, קודם כל תעשו עבודה, תקריבו את הקורבן. אחר כך תקראו את המגילה לבד. הרי מה הבעיה? למה הכהנים מבטלים את העבודה? למה הם מבטלים? התשובה היא, הם צריכים ללכת לשמוע מגילה. הכהן אין לו מגילה, לא יודע לקרוא. אז הוא אומר, אני אלך לבית הכנסת, ישמע את התפילה, ישמע את המגילה, יחזור לבית המקדש.
ما يعسه؟ لما لو تعنى؟ مين كوري له؟ هو عشب كوهن ببيت المقدس יש מגילה? ما مخيل انا רוצה להגיד לכם משהו רבותיי רבותיי בואו תשמעו אנחנו חושבים שהיה בית המקדש לא היה תפילה ולא היה כלום היה הכל בבית המקדש השני כל מה שאנחנו מתפללים היום התפללו בבית המקדש אותו דבר אז עכשיו באים קוראים מגילה הכהן מה אתה רוצה שהוא לא יתפלל? אז ילך ישמע מגילה לכן הוא אומר תבטל את העבודה לך לבית כנסת שמע את המגילה, תחזור לבית המקדש. אז שואלים תוספות, מה, כל כך קשה לעשות מניין של כהנים? מה הבעיה? תעשה עבודה, אחר כך תעשו לכם מניין שלכם ותגמרו את הסיפור, תקראו מגילה. אומר התוספות, ויש לומר זה טוב לקרות עם הציבור משום דעה ותפה פרסום הניסה, כן. בשביל שיהיה פרסום הנס, אני אומר לכהנים, אל תעשו מניין מצומצם שלכם פה, ותקראו את המגילה, לא. אתם תלכו לבית הכנסת עם כל הציבור, תקראו שם את המגילה, ואחר כך תחזרו לבית המקדש. תראו מה הפירוש, למה, אבל למה כאן כל כך עשו את זה ברוב עם? בגלל פרסום הנס. בגלל פרסום הנס. לכן הכהנים לא יכולים לבוא להגיד, אנחנו נעשה עבודה, נעשה אחרי זה מניין של הכהנים. לא, לא, לא. אתם תלכו ביחד עם כל עם ישראל ביחד לשמוע קריאת מגילה. ואחר כך תחזרו לבית המקדש. דבר יפה מאוד. טוב. מה? נכון. אבל בגלל פרסום הנס אין לך ברירה. אם אתה תעשה תדיר לא יהיה פרסום הנס. לא טוב. לא, הלכו כולם לבית הכנסת עם כל הציבור. זה ברוב עם הדרת מלך. זה פרסום הנס. לא. לא. ברוב עם הדרת מלך. אז רק ברור. כולכם ברור. אז רק ברור. חבר'ה.